היי, אז תקשיבו, אם אתם משתמשים בצ'אט GPT בעיקר כדי לשאול אותו שאלות, ייתכן ואתם מפספסים אולי את הכוח הכי גדול של בינה מלאכותית, וזה יצירת סוכן אישי ב-AI. סוכן אישי ב-AI למעשה יכול לשמש אתכם כעוזר אישי, ויכול לעזור לכם במשימות של שיווק, ניהול, אפילו במטלות בית יומיומיות, והרעיון הוא שהוא כבר מכיר אתכם ויודע וזוכר בדיוק מי אתם ומה אתם. אוקיי? אז זה דרך נהדרת בעיניי לייעל ולחשוב על רעיונות חדשים. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז קודם כל אנחנו צריכים לגשת כמובן לאתר של ChatGPT, ואפשר להגיע לפיצ'ר הזה או לבנייה דרך שתי מקומות. אנחנו נפנה אל מקום אחד, וזה לחיצה על הלוגו, על השם או שם המשתמש שלנו, על תמונת המשתמש, ולהגיע לאזור הזה של ה-MyGPTs. פה אנחנו יכולים לראות את כל הסוכנים שכבר יצרתי, ונלחץ על Create GPT, אוקיי? מצד שמאל אנחנו יכולים לראות איפה אנחנו עומדים לבנות את הסוכן. אז מצד ימין יש לנו פה את הסוכן של הסוכן שיכול לעזור לנו, ואנחנו נגיד לו בדיוק פה מה אנחנו צריכים, ומצד ימין אנחנו יכולים לראות כאן את כל הפרמטרים של הסוכן. אז לחיצה על Create, ואנחנו נכתוב לו בדיוק מה אנחנו רוצים. אז לצורך העניין, נכתוב לו, אני צריך עזרה, אוקיי? ביצירת תוכן לטיק טוק, אוקיי? ועכשיו אני מנסה להיות כמה שיותר מפורט, כדי שהוא יבין בדיוק מה אני צריך. הנושא שלי, אוקיי? אז זה מתכונים טבעוניים לפיטנס, אוקיי? כי זה מה שאני, אוקיי? אני צריך לפתוח בהוק חזק, זאת אומרת איזושהי פתיחה, הוק בשפה של אינסטגרם, איזשהו וו, איזו פתיחה מאוד מאוד חזקה שתתפוס את העין. כל סרטון לא יעלה על 1.5 דקות, יצא לי שקה, 1.5 דקות, למרות שאפשר יותר, אבל אנחנו נתמקז ב1.5 דקות, פחות או יותר, ויעניק ערך רב לצופה, כמו טיפים, מתכונים, ויעשה, אל תעשה בנושא, יישאר בקו תוכן קליל ומעניין, אוקיי? סבבה? חשבתי משהו שהוא גם מאוד מאוד ספורדי, אוקיי? ומאוד מאוד מאוד כזה אמורפי, אבל בואו נראה מה הוא יצליח לעשות. עכשיו הוא לוקח את התוכן שכתבתי ומתחיל לחשוב. דבר ראשון, מתחיל לחשוב על שם. הוא מעדכן עכשיו הוא מעדכן את הסוכן, אבל הוא ישאל אותי על שם ולאחר מכן על תמונה. אז טבעוניסט פיטנס טוק, שם מוזר, אבל זה שם שיעזור לי למצוא אותו מבין כל הסוכנים שכבר הקמתי, וכרגע הוא גם יקים לי איזשהו תמונת פרופיל, הוא יג'נרט איזושהי תמונת פרופיל מסוימת, בואו נראה מה הוא עשה, סבבה, די מטופש, אבל אוקיי, אחלה, בואו נתקדם כמו שאומרים. מעולה, עכשיו נבנה את הדרך שאני יוצר לך לייצר תוכן, נתחיל מה הכי חשוב להדגיש או להימנע ממנו בתוכן שאתה יוצר, פה ממש מתחיל לשאול אותי ולהיכנס איתי לעובי הקורה, מה הכי חשוב לי, שאלה טובה, מה הכי חשוב לי? הכי חשוב לי הוא להעניק ערך רב לצופה, אוקיי? לצופה. זה מה שחשוב לי כרגע. הוא מעדכן, אם יהיה לו עוד שאלות, הוא ימשיך וישאל אותי. שאלה קטנה על הסגנון, איך אתה רוצה שאני אדבר איתך, רשמי, קליל, מצחיק או מקצועי? בוא נגיד את הצחוקים נשאיר בצד, אני רוצה משהו מקצועי, אוקיי? אוקיי, נהדר. אז הוא יתקן כרגע את כל הפרמטרים, אנחנו יכולים לגשת עכשיו ולראות שהוא באמת יתקן את הכל. אם אתם זוכרים זה היה ריק. קודם כל השם, התיאור, מייצר תוכן טיקטוק קליל ומרתק על מתכונים טבעוניים לפיטנס, ופה הוא ממש כותב לסוכן בכל פעם, וזה נשמר, איזה סגנון, איזה שפה, איזה תוכן, מה עומד להיות כאן, אוקיי?
תראו, זה תוכן מהמם. לאחר מכן הוא מתחיל, הוא שואל אותי 4 שאלות, שאותן שאלות יופיעו בצורה קבועה בכניסה לסוכן. יהיו 4 ריבועים כאלו, ובכל פעם שאני אכנס לסוכן הם יופיעו, אני יכול פשוט ללחוץ עליהם, והוא יתחיל לייצר לי תוכן, וזה יחסוך לי את הזמן התכתבות, אוקיי? בנה לי תסריט לסרטון על חטיף אנרגיה טבעוני, וכל פעם שאני אלחץ את זה, הוא ייצר לי את התסריט הזה, כל פעם תסריט אחר, אוקיי? תן לי רעיון קצר לסרטון עם טיפ על תזונה טבעונית לפיטנס, סבבה? knowledge, פה החלק המעניין בעיניי, ברגע שאנחנו לוחצים על הכפתור הזה, למעשה אני אוכל לעלות לסוכן תוכן כתוב כמו מחקרים, מאמרים, כתבות, אנליזות, קבצי אקסל, וורד וכדומה, וכל תוכן כתוב אחר שיעזור לו למעשה לייצר סוכן יותר מדויק. זה מעולה אם אתם עוסקים בחישובים, תוכן אקדמי, מעמיק, אם אתם מגיעים מעולם המדע, זה מאוד מאוד יכול להועיל, כי הוא יכול להיות יותר מדויק לנישה שלכם. אוקיי? מצד שמאל הייתי מסמן V על החלק הזה של הדאטה אנליסט, למעשה היכולת שלו לחשב נתונים, וזה יכול לעזור לי פה, נניח אם אני רוצה לצלול פנימה על יחסי המרה, או חישובים מתמטיים מסוימים על חשבון האינסטגרם שלי, זה לא רק יכול לעזור לי לייצר תוכן, אלא יכול לעזור לי גם לחשב אותו, ואני חושב שפה זו נקודה טובה. אוקיי, סיימתי את הנקודה הזאת, ועכשיו אני רוצה לבדוק אם זה עובד, אז אני אשאל אותו פה רגע, היי, בואו נראה מה הוא יענה לי, מצד ימין זה הפריוויו, אוקיי? אז היי, איך אפשר לעזור לך היום? מחפש רעיון לסרטון, תסריט, מתכון טבעוני, אולי משהו אחר בתחום הפיטנס, למעשה הוא זוכר אותי בכל פעם שאני אחזור לסוכן הזה, הוא יזכור את מה שקורה, והוא יענה לי, וישאל אותי שאלות שיעזרו לי, אוקיי? אז אני מבין שזה כאילו, פה, לאחר בדיקה שלי, הסוכן אחר מדויק, אני אלחץ על Create, פה הוא שואל אותי האם זה ציבורי או פרטי, אני רוצה שזה יישמר רק אצלי וזה לא יפורסם, אוקיי? Save, וזה מתווסף לכל הסוכנים שיש לי, ואני יכול לצפות בהם ולגשת אליהם שוב ושוב ושוב. אז הדבר הזה, אגב, הוא פתוח רק במנוי של $20 לחודש, בעיניי זה ממש ממש שווה, ברמה האישית אני חושב שזה שיפר לי את יכולות הניהול והביצועים המקצועיים לאין שיעור, ולכן אני מאוד מאוד ממליץ, וזהו, תודה שצפיתם, יש לנו אחלה יום, יאללה ביי.